אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. הרעש הזה לא יפסיק, אה? בכל מקרה, בסרטון של היום אני הולכת לתת לכם 25 דברים. מיכל, אומרים 25 דברים. נו באמת, את היית טובה בלשון. שהלוואי וידעתי כשהייתי ילדה קטנה. בטח אתם שואלים, מיכל, למה 25? אז לפני כמה ימים היה לי יום הולדת, 25, כן, אני יודעת, מי היה מאמין, אני נראית? לא נראית בכלל. כן. אז חשבתי, אוי, זה יכול להיות מגניב לכבוד היום הולדת שלי לעשות סרטון שפעם היו עושים ביוטיוב מלפני 100 שנה והיום כבר לא עושים, כי אני כזאת שונה ומיוחדת. לא. טוב, אז מקווה שהסרטון הזה יעזור לכם ובואו נתחיל. המצב שאת עכשיו נמצאת בו הוא לא תמידי. אם עכשיו רע לך, אז שתדעי שזה פשוט עניין של זמן עד שזה יעבור ופתאום תהפכי למצב אחר. ממש פוקמון. ממש היה כבר. תמיד יש זמן. אם יש משהו או מישהו שחשוב לך, אז את תמצאי זמן בשבילו, אחרת הוא לא באמת חשוב לך. גם אם זה לכמה שניות להגיד היי לכלב של השכן, גם אם זה לשטוף כלים. וואי, איך אני שונאת לעשות את זה? לא משנה. אל תפחדי ליזום, תזמי פרויקט, פגישה עם חברים, לא יודעת מה, פשוט תעשי משהו, את יכולה. I believe I can fly. פדיחות נשכחות. אף אחד לא באמת ייזכר בכיתה ג' בפעם ההיא שהחלקת על בננה. אולי. בסדר, אולי את זה כן, אבל נגיד את זה שטעית בחלק קטן בריקוד של מסיבת סוף שנה, אף אחד לא יזכור את זה, ותאמיני לי, גם לאף אחד לא אכפת. 1, 2, 3. אם הגעת לגיל שאת יכולה לעבוד, אז תעבדי. האמת שהתחלתי לעבוד מגיל 14, אם מחשבים בייביסיטר אז מגיל 12, וכשעשיתי כסף משל עצמי, זה נתן לי הרגשה הרבה יותר טובה מאשר לקחת עכשיו כסף כל הזמן מאימא ואבא. להורים שלך כן אכפת ממך. זה שהם כל הזמן חופרים לך ומעצבנים אותך, זה לא אומר שהם לא אוהבים אותך, וזה לא אומר שאת לא חשובה להם. להפך, את הדבר הכי חשוב להם בעולם. תקדימי לכל מקום בערך ב-20 דקות, חצי שעה. גם כי את לא רוצה לאחר, למרות שאני בן אדם שלא מאחר, גם בתור ילדה לא איחרתי, אבל לא משנה. וגם כי זה ייתן לך זמן יותר להבין איפה את, מי את. יהיה לך ככה יותר זמן לסדר את הדברים, להכיר את המקום יותר טוב. וגם ככה, אם תבואי נגיד מוכנה לפגישה, אז יעשה רושם הרבה יותר טוב, גם לא יחסו עלייך שאיחרת. זה למה יש לי שעון כל הזמן, אפילו שאני לא באמת יודעת לקרוא שעון, אבל לא משנה. אל תמהרי למצוא אהבה. תקשיבי, זה יגיע בלי שתצפי. במוקדם או במאוחר זה יקרה. הכי מצחיק שהיום אני נזכרת על הבנים שהייתי דלוקה עליהם בבית ספר ואני כזה מה מצאתי בהם? מבטיחה לך שתמצאי. אני מצאתי את האהבה שלי בגיל 20. אאו! הטבעת הכימה לי. אם לא טועים, לא לומדים. אל תפחדי להיכשל. אף אחד לא מושלם וכל הזמן מצליח. כולם נכשלים באיזשהו משהו בחיים. כמו שאומרים, הדלת להצלחה מלאה בכישלונות. וגם אם בחרת בדלת הלא נכונה, אז לא קרה כלום. בסופו של דבר, את תגיעי גם לדלת הנכונה. תמיד יש אמצע. אם היא לא מרוצה ממשהו וגם את לא מרוצה ממשהו, אז פשוט תתפשרו על משהו שיהיה מוסכם על שתיכן ותגיעו לנקודת האמצע במקום כזה בצדדים. כן, ככה שתיכן תהיו מרוצות בערך. זה עדיף על שאחת תהיה לא מרוצה והשנייה כן. יש דברים שעדיף לשמור בלב. את יכולה להביע את הדעות שלך, אבל תדעי איך להביע אותן, וגם תדאגי שעל הדרך את לא פוגעת במישהו. בוא נגיד, יש דברים שאת יכולה לשמור לעצמך, כמו תגובות שנאה. למה זה יוצא לי שנאה? שנאה. אוי, תודה רבה מיכל. דיקציה. את לא חייבת להגיד כל דבר שעולה לך בראש. נגיד, או, כמה שהיא נראית. כאילו, גר. יש דברים שהם פוגעים. החלום שלך עכשיו הוא עלול להשתנות. יש מצב שבגיל 25 לא תרצי להיות זמרת ותביני גם שאת לא כל כך שרה טוב. אם הוא שואל איפה אני עם הפאוצ'י. ארוחת בוקר היא הכי חשובה ביום. היא מה שמביאה לך את כל האנרגיות לכל היום. אוכל זה טעים וכיף.
תאכלי בבוקר. אל תוותרי. תשתי מלא מים. זה בריא, זה טוב, זה... למה לא? זה בחינם. אני אוהבת חינם. אין רק שחור ולבן, יש גם המון צבעים באמצע. ורוד, צהוב, כחול, ירוק. תקחי דברים בפרופורציות, זה לא סוף העולם. סוף העולם זה כשהסדרה האהובה עלייך בנטפליקס נגמרה. שנאת חיי. אוקיי, תלמדי לעשות כביסה. יום אחד ההורים לא יהיו בבית ואת תהיי חייבת לחבס משהו ממש דחוף, אז פשוט... אני, האמת, גם צריכה ללמוד, אז כן, לא משנה. אם לא תקחי אותך ברצינות, אז אף אחד לא ייקח אותך. כאילו, מן הסתם את יכולה לעשות כיפים ושטויות וצחוקים, אבל... לכל גבול יש תעלול, אוי, אני נשמעת כמו אימא. ואם את כל הזמן תצחקי על עצמך ותגידי שאת גרועה ושאת לא יכולה ושאת לא תצליחי, ואת פשוט לא מנסה להיות שנייה... אז פשוט אנשים ייתנו לך את אותו יחס. אז פשוט קחי אותך ברצינות, כאילו וואלה את יכולה. אוי, זה מזכיר לי בית ספר. מה אני אלבש? תלבשי רק מה שאת אוהבת. כן, זה לא ככה, אבל לא משנה. קיצר, תלבשי מה שבא לך. זה לא חייב להיות באופנה. זה לא חייב להיות טרנדי. ותסדרי את הארון שלך. שהוא לא ייראה כמו שלי. אומייגאד. אופס. לא הכל קשור אליי. זה משהו שהלוואי ויכולתי להגיד למיכל של פעם? אל תתערבי בכל דבר. אם זה לא עניין שלך בכלל, אל תיכנסי לזה. היה לי קטע כזה שמאוד אהבתי לגשר בין אנשים ואז בסוף הייתי מקבלת על הראש. בוא נה, הפרחים האלה יפים. אל תשמחי על כולם, לא כולם רוצים בטובתך. זה שעכשיו הכרת בן אדם מאוד נחמד לכמה שניות, זה לא אומר שאת צריכה ישר לספר לו הבא דגה דו דדה. יש אנשים בעולם הזה שרוצים לרעתך, אז תדעי לספר את הסודות שלך לאנשים הנכונים. Oh my god! זה קופסה של One Direction, איזה ישן זה. יו, המציאות שאני מוצאת בבית שלי. אל תסיקי מסקנות לפני שאת יודעת עובדות. חבל סתם להאשים מישהו שהורחף מפשע. קודם תבדקי הוכחות, ורק אז תחליטי מה מומי. בסדר, הבנו? כן, יש לי קרוקס. תדעי להקשיב. כמו שאת רוצה שאנשים יקשיבו לך כשאת מדברת, אז תדעי גם להקשיב להם כשהם מדברים. כשהייתי ילדה קטנה, כל הזמן הייתי קוטעת אנשים באמצע משפט. היום אני כבר סבלנית, תדבר, אני מקשיבה, ושותקת. אל תקטעו אנשים באמצע משפט כי זה מעצבן ואתם לא רוצים שיעשו לכם את זה. כן, יופי, טוב, ביי. לא באמת ביי, זה לא סוף הסרטון, יש עוד. תוציא מהחיים שלך אנשים שעושים לך רע. אין לך מה לסבול. אם מישהו מוריד לך את החיוך, זה אומר שהוא לא צריך להיות חלק מהחיים שלך. באמת, עדיף חבר אחד הכי טוב מאשר 100 מזויפים. Yes girl, you know it. לאמת יש תמיד יותר מגרסה אחת. זה שמישהו אמר לך את האמת שלו, כאילו את הגרסה שלו, אז יש המון. יש כמה אמיתות, ככה אומרים את זה? יש את האמת שלך, את האמת שלו, ואת האמת של סבתא שלו. כן, תשקיעי בלימודים, אבל תדעי גם ליהנות מהנעורים שלך. אני יודעת שהמבחן הזה מאוד חשוב לך, תלמדי אליו, אבל תפני גם זמן להיות קצת עם חברים. זה הזמן שלך להיות צעירה, כי פשוט עכשיו את ממש זקנה, כן. הרבה פעמים בתור ילדה כל כך חרשתי למבחנים, ושכחתי שהי, את צריכה גם לחיות, לכי למסיבת כיתה, ו... תהיי ילדה! לא ניצלתי מספיק את הילדות שלי. ואחרון חביב, אל. פשוט אל תקשיבי למי שמנסה להוריד אותך למטה. הם מקנאים בך! או שהם סתם ממורמרים ומשעמם להם בחיים. את תצליחי, תאמיני בעצמך. וואי, איזה קיצ'ית אני. בקיצור חמודה שלי, לקנא. תני להם לקנא, אוי. אין, אני ארוג אותם. הם לא מפסיקים. זה מה שעשה לי רעש כל הזמן הזה. טוב, זה לא יפסיק. טוב, לא, אני לא יכולה עם הרעש הזה. אני מקווה שפה פחות שומעים אותם. אם נהניתם מהסרטון, אני אשמח שתרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. אם הגעתם עד לפה, אז תגיבו ארטיק לבן. תנו לייק לסרטון אם אהבתם. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, יש בכל מיני צבעים. אוי, מה עשיתי? אוי. שכחתי לומר שהקישור בתיבת מידע למטה.
זה היה רעיון רע לצלם סגיר בחוץ, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. טוב, ביי.